עופר, ואני אוהב את כולם. איזה ברכה אתם רוצים לכבוד מה? ברכה לרבוד הגיוס ובכללי. בסיום השנות הצופים. שלום לכל השמיניסטים ולכל החבר'ה שבאו עופר עומד לך על זין, עופר. לפסטי שתחמה. דה, אביבה. ואלעד, בהצלחה, איתן, בהצלחה, ואלעד, בהצלחה בגיוס, שמחר אתם מתגייסים. בהצלחה לכל הבנים שמתגייסים והבנות שהולכות להכין לנו קפה, גם מה כאילו? סוכר ושתיים סוכר. ולערבב בסוף. ומזל טוב לגיא שלא מזמן קיבל דרגה. דרגת קצב. וזהו. טוב, עכשיו גיא. מי שמקבל את הנר יכול לדבר. הכל התחיל לפני 3 שנים. 4 שנים. 4 שנים, כשהייתם חמשושים צעירים ופעורים בשבט שקוראים. בלי פזם. מאז, וקראנו לו כוס פייס. מאז הגעתם, הייתם חבורה של ילדים מופרעים. ילדים מופרעים עם... בלי הרבה שכל. לא השתנה כלום. ואני תפסתי את הראש אחרי הפעולה הראשונה, אמרתי לעצמי, על הרב, אני בצופים, מה אני צריך לסבול? אבל הייתה שנה ארוכה. אולי אל תדברי. זה כמו דן שילון. הייתה שנה ארוכה. אבל אל תעשה לי פרצופים ברחוב. כמו אלה בחדשות שקופצים. די, עופר, צריך לקצר את זה, נו. אבא!